ואת הסיפור הזה התחלנו באמת לפני שנה, כחלק מארגון שנקרא מגמה ירוקה. אפשר להעביר לנו? אז כמו שאמרתי כבר כמה שנים שאני ככה מפלרטט עם הרעיון הזה של יערות מאכל, ולפני שנה וחצי דיברתי עם בחור מאוד נחמד בשם אלי בריף, שפתאום ככה נוצר בינינו הקשר, הציע לי להצטרף לארגון שנקרא מגמה ירוקה. שזה, ומרגע שנכנסתי לארגון הזה, נותן לי הרבה מסרים והרבה כוח והרבה הבנה על איך באמת אפשר, כמו שכתוב פה, איך אפשר להוביל אקטיביזם סביבתי, איך אפשר לשנות וליצור מציאות. ומגמה ירוקה הציעו את הפלטפורמה שלהם כארגון לפיתוח של מנהיגות סביבתית, הציע את עצמו כפלטפורמה בשבילי להתחיל לקדם את הנושא של יערות מאכל בארץ. ומאז שזה התחיל באמת הרבה הרפתקאות עברתי, חלק ממה שעשינו במגמה ירוקה מתוך כל הסיפור הזה, זה הקמה של הפורום הארצי ליערות מאכל. שבעקבותיו כמובן כל הכנס הזה קורה. הדבר השני שבאמת התחלנו לשים לב אליו זה העיר תל אביב. והכל התחיל, אפשר להבין, הכל התחיל בשטח כזה, שזה איזשהו שטח ציבורי מלא בפסולת בניין של איזה רבע דונם בשכונת שפירה. ואלעד הוחמן, רכז קשרי ממשל של מגמה ירוקה, בא אליי, אמר לי, הוא גר שם ליד, אומר, בוא נעשה שם יער מאכל, נתחיל נראה מה קורה. ואמרנו, אוקיי, יש פה שטח, נתחיל להכניס את הרעיון הזה לתוך העיר, נתחיל ככה, נתחיל לגשש בשטח, נתחיל לראות איזה תושבים באמת רוצים לעשות את זה. והתחלנו בעבודה של גרס רוץ, בוטום אפ, בעצם התחלנו פשוט לכנס אנשים, פרסמנו בפייסבוק, תלינו שלטים, סיפרנו לאנשים שאנחנו רוצים להתחיל להקים יער מאכל בדרום תל אביב, יער מאכל בשכונת שפירה. שכונת שפירה, שכונה בדרום העיר, שכונה מאוד מיוחדת ומורכבת, ואנחנו באמת רוצים להקים שם יער מאכל, והתחלנו ככה גם בשיחות עם כל מיני גורמים בעירייה. כל מיני דברים כאלה קרו, עד שעשינו, הגענו לשלב שאנחנו יוצאים לסיור שטח בשכונה, כי בישיבה הזאת אחד הדברים שהבנו, שהשטח שראינו, הרבע דונם המסכן הזה, זה לא באמת מה שאנחנו רוצים להקים בו יער מאכל, אנחנו רוצים משהו גדול יותר. התחלנו לעשות סיור שטח, ופשוט לא מצאנו שטח בשכונת שפירה. פשוט לא היה באמת את המקום הפתוח, שהוא גם שצ"פ, כלומר שטח ציבורי פתוח, וככה לא ידענו איך אנחנו יכולים להמשיך מפה. ואז מה שקרה זה התמיכה בדיוק של הטופ דאון, של הישיבה הזאת, שבישיבה הזאת אנחנו רואים כמה תושבים משכונת שפירה, ביחד עם דניאלה רוב, מנהלת רובע דרום תל אביב, עם ג'קי ברבי שמנהלת פרויקטים קהילתיים של דרום תל אביב, ונועה רגב, שגם כמובן נמצאת פה, שמנהלת את הפרויקט של משכונה קיימת לשכונה מקיימת של עיריית תל אביב. וביחד עם התושבים וביחד עם הגורמים העירוניים, ניסינו להבין איך אנחנו יכולים באמת לגרום לפרויקט הזה לקרות. לא מצאנו שטח בשפירה, אז מה קורה? ואז הם באמת ככה, מתוך הישיבה הזאת, ומתוך זה שהם ראו באמת את ההתלהבות ואת הניצוץ בעיניים שיש לתושבים, שהחליטו לעשות מעשה עוד פעם, מתוך התנדבות מלאה בלקיחת אחריות, אז באמת דניאלה, נועה וג'קי הציע לנו רעיון חדש, אולי נצטרף למקום שנקרא פארק החורשות. פארק החורשות זה שטח שהיה, הוא היה חורשה מוזנחת, שקוראים לזה שכונה, חורשה מוזנחת של אורנים, ולכמה שנים, לפני כמה שנים, משהו כמו 5-6 שנים, כבר הקימו שם פארק עירוני מאוד גדול בתפיסה, עם הרבה תפיסות מקיימות וחדשניות, בנוף של הפארקים בישראל, והם הציעו לנו אולי להיכנס לתוך הפארק הזה, שהאדריכלי הנוף של הפארק ומי שהגו את הפארק זה אנשים כמו ברברה אהרונסון, אדריכלית נוף מאוד סביבתית, אוריאל בבצ'יק שהוא סגן אדריכל העיר ופרמקלצ'ריסט בעצמו, דניאל ברון שהוא אגרונום ואדריכל נוף בעיריית תל אביב, כולם באוריינטציה סביבתית, ולכן הציעו לנו באמת להצטרף לפארק הזה, לקחת ממנו איזשהו נתח, וביחד עם תושבים להקים בו יער מאכל. והגדרנו, ועכשיו ראינו את הפרויקט הזה שנמצא ממש בלב רובע דרום תל אביב, בין כל השכונות של הרובע.
ואז אמרנו, אוקיי, אנחנו לא עושים יער מאכל רק לשכונה אחת, כמו שרצינו בשפירה, אלא אנחנו עושים יער מאכל רובעי, כלומר בין שכונתי, שהוא יחבר בין השכונות, בגלל שהוא נמצא ככה בדיוק באמצע, הוא יכול לייצר חיבורים מאוד יפים בין השכונות ובין אנשים, וזה יהיה פרויקט פיילוט של יער מאכל עירוני בתכנון של תושבים. הוא יהיה יהודי לתושבי רוב הדרום תל אביב, כלומר הפרויקט יכוון לאנשים שגרים גיאוגרפית קרוב לפארק. והרעיון שלנו במגמה ירוקה, כשהתחלנו באמת לקדם את הנושא הזה בראייה הרחבה, אמרנו שאנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה מודל, שבסופו של דבר יהיה אפשר גם לשכפל אותו לערים נוספות ברחבי הארץ. ואנחנו שמחים מאוד לגלות בחודשים האחרונים שבאמת יש התעניינות מצד כל מיני עיריות לגבי המודל הזה, לגבי הדבר הזה, לעשות, ליישם אותו גם בתחומם. אז מה שעשינו עכשיו, אוקיי, מתחיל להירקם פה איזשהו שטח, מתחיל להירקם כל השיתוף פעולה המאוד מורכב שצריך לעשות בין הרבה גורמים של עירייה. אנחנו צריכים להתחיל באמת להניע תושבים, כבר התחלנו להניע תושבים כשחיפשנו יער מאכל לשפירה, התחלנו לפרסם עוד פעם את הפרויקט שיש שיתוף פעולה עם העירייה ושיש נכונות, וזה למשל שלטים ופליירים שהתחלנו לתלות ולחלק לאנשים, ועוד אחד מהדברים שבישיבה שראיתם מקודם עם נועה ועם ג'קי ועם דניאלה, החלטנו שכדי שהתושבים יוכלו להקים יער מאכל כזה, כדי שהם באמת יוכלו הם לעשות את זה, ושזה לא יהיה עוד פעם לקוחות ועירייה, כמו שעדי דיבר קודם, אלא כדי שהתושבים יעשו את זה, צריך להכשיר אותם לזה. ולא רק להכשיר אותם מקצועית, אלא גם לגבש אותם כקבוצה סביב הפרויקט הזה, כדי שזה באמת יהיה פרויקט שהוא יוכל להמשיך למשך שנים, כמו יער מאכל. יער מאכל זה לא משהו שעושים שנתיים ועוזבים אותו. זה פשוט לא עובד ככה. זה פרויקט שצריך לקחת אותו לאורך שנים, לבנות אותו, וקהילה יכולה להיבנות סביבו והיא צריכה להחזיק אותו כקהילה. ולכן התחלנו לפרסם את כל הרעיון הזה בין תושבים, אפשר להמשיך להריץ את זה. והתחלנו לעשות כל מיני פעילויות ציבוריות, גם דרך מגמה ירוקה, לא, נכון, דרך מגמה ירוקה, גם באזור של היער מאכל, גם בשכונות, גם במפגשי חשיפה שעשינו, עשינו מפגשי חשיפה שבעצם הזמנו אנשים להגיע ולשמוע על הפרויקט, ונוצר באמת באז מאוד גדול בדרום תל אביב סביב הפרויקט, ולא רק בדרום תל אביב, בעוד הרבה מקומות. ובסופו של דבר התהליך הזה הביא אותנו לכדי יצירה של מפגש קהילה ראשון של הפרויקט, שהיה בשטח של היער מאכל העתידי. למפגש הזה הגיעו בהחלט הרבה אנשים והייתה ככה אווירה חגיגית של התחלה, ויומיים אחרי המפגש הזה פתחנו את ההרשמה לקורס יערות מאכל עירוניים של דרום תל אביב, קורס שאנחנו במגמה ירוקה בנינו אותו, שחלק מהמרצים בו כמובן זה הדס וזה שר, וגם גליה שהייתה פה הרצתה במרצה בקורס הזה שהוא עכשיו ממש ongoing. והקורס הזה בעצם לוקח את הקבוצת תושבים הזאת שהיא מאוד מגוונת, יש אנשים בכל הגילאים מחבר בני 20 ומשהו מפלורנטין ועד אישה בת 72 מתל כביר בשם רוז, ובאמת הרבה אנשים בני 30 ו-40 ו-50 מכל מיני סוגים שונים של מקצועות ומכל השכונות התקבצו לקורס הזה כדי להקים את הפרויקט הזה. והקורס הזה באמת עכשיו, הוא יוצא לפועל והוא כבר ביום שישי הקרוב, עוד יומיים, יש לנו את המפגש השמיני של הקורס מתוך 10, קורס בהיקף של 50 שעות, שמכשיר את התושבים האלה להבין רגע מה זה באמת יער מאכל, איך עושים את זה, איך מתכננים, איך מקימים, ומעבר לזה, הוא יוצר אותם כקבוצה, קבוצה שמכירה אחד את השני, ויכולה לפעול הלאה ולהמשיך קדימה למשך שנים. ובאמת שהפרויקט הזה הוא מדהים ומרגש לראות את מה שהוא עושה לאנשים שהם מגיעים לשם ומחכים כל שבוע לעוד מפגש של הקורס וכבר מתחילים לחשוב ביחד כקהילה איך השטח הציבורי הזה יכול להפוך להיות הפיסת גן עדן שלהם. איך השטח הציבורי הזה יכול להגשים חלומות שלהם. הרבה דברים שאנשים בעיר הרבה פעמים חושבים עמוק בפנים, איך הייתי רוצה שהאוכלוסיות האלה ייפגשו, ושהאנשים האלה ייפגשו, פשוט מרחב להגשים חלומות של תושבים,
ואנחנו עושים את זה ככה בשיתוף פעולה מאוד יפה מצד עיריית תל אביב, מצד האדריכלי הנוף של, של הפארק, כדי שהפרויקט גם ישתלב בתוך הפארק העירוני הקיים, ישתלב בתוך הקונספט ובתוך הנוף שלו. אפשר להגיד עליו. וזהו, אז מבחינת, אם דיברנו עוד פעם על מודל, אז אם עוד פעם אני מפשט את זה, כמו שעדי אמר, זה מורכב מהרבה מאוד דברים, קצת כדי לפשט את זה, אז אפשר להגיד שצריך להתחיל קודם כל מככה בירורים ואישורים מוניציפליים, איפה אפשר לעשות דבר כזה, כמה דבר כזה עלול, יכול לעלות, להתחיל לייצר שיתופי פעולה בין אגפים שונים בעירייה, וזה מה שאני הבנתי שמאוד קשה לעיריות הרבה פעמים לעשות, לשתף פעולה בין אגפים. ובנושא הזה אני מאוד מאוד רוצה להדגיש את, את הדרך המאוד יפה שעיריית תל אביב עושה את זה, ואני מזמין עיריות נוספות גם לעשות. אגף איכות הסביבה שיש לו הרבה פעמים את הפן הסביבתי ואת הפן הקהילתי הרבה פעמים, יחד עם אגף גננות ונוף שיש לו את האמצעים ויש לו את הגננים ויש לו את היכול, ואת המנדט על השטחים, ואגף תפעול ואגף תברואה, הרבה אגפים יוצרים פה שיתופי פעולה. וכמו עוד פעם, כמו ביער מאכל, ברגע שכל הדברים האלה באמת משתפים פעולה ולא כל אחד פשוט במקום שלו, אז המערכת הזאת יכולה ככה באמת לסגשג בצורה יפהפייה. אחרי שאנחנו עושים את זה, מתחילים בעירייה, במקביל אנחנו גם מתחילים לגייס תושבים, לספר לאנשים על הפרויקט, להזמין ערבי חשיפה ולעשות את כל הנושא הזה של רתימת אזרחים לפרויקט ולקורס. קורס אנחנו רואים אותו כמשהו מאוד הכרחי לפרויקט כזה, ובסופו של דבר, אחרי שנגמר הקורס ואחרי שככה יש את כל האישורים, אפשר באמת להתחיל בהקמה של יער המאכל, במסיבות עבודה, באירועים קהילתיים, בהורים וילדים שבאים ביחד לשתול עצים, במרחב שהוא גדול, במרחב שהוא מתוכנן מראש, לשרת לא רק את האנשים שעכשיו שותלים, אלא לשרת את הדורות הבאים, ובכלל את כל, את כל הקהילה מסביב. אז אני ממש מודה לכם שהגעתם ומודה על ההקשבה. אני רוצה להגיד גם תודה מיוחדת לקבוצה ממגמה ירוקה, שזאת יערה, וזה בועז, ואיתי, ואור, ורותם, ודנה, ומנחם, ומשה, שאנחנו ביחד כקבוצה דרך מגמה ירוקה, אנחנו מקדמים את הנושא הזה בתל אביב, וממש כיף לעבוד ביחד, תהליך מאוד מעצים. וזהו, לפרטים נוספים אתם מוזמנים לפנות אלינו לתא יערות מאכל של מגמה ירוקה, שאנחנו עוסקים בקידום של הנושא הזה בערים, ברחבי הארץ. זהו, תודה רבה.